קודם כל להגיד לכם שאני מאוד מאוד מעריך את השירות שלכם. אנחנו מנסים לתת לזה ביטוי, וכנראה שצריך לתת לזה ביטוי נוסף, גם בסיוע לכם, למשפחות שלכם, על השירות הנפלא שאתם עושים מתחילת המלחמה. אני רוצה קודם כל להודות לכם על כך בשם אזרחי ישראל. אתם נהדרים. ואני יותר רוצה להגיד לכם שאני סומך עליכם, ועם ישראל סומך עליכם. מישהו כאן אמר לי, כי אנחנו עם ישראל. זה מה שאני רואה פה, ואין טובים מהם בעולם. אנחנו עוזרים ונעזור עוד, גם כי זה מגיע לכם, וגם כי אנחנו חייבים להשיג את המטרות שלנו, והמטרות שלנו הן ניצחון. אנחנו נשיג את זה בעזרת השם, אבל גם בעזרתכם. תודה רבה לכם. תודה רבה.